כן, רק תגידו לי אם שומעים ורואים כמו שצריך, לפני שאני משתיק את כולם. כן, שומעים ורואים. רואים ושומעים. תודה תודה. רבה, אני ממשיך. אוקיי, אז נחזור לאיפה שהפסקנו. אז אמרנו שבארץ בנימין, בעצם החורבן לא פגע בארץ בנימין. הדבר גם ניכר בחפירות ארכיאולוגיות, בעוד בשפלה, דרום הר חברון, אזור ירושלים, רואים שכבות מאוד בולטות של חורבן. בארץ בנימין יש רצף התיישבותי מתקופת בית ראשון פנימה אל תוך תקופה בבלית, פרסית, וימי בית שני. כולם מתרכזים סביב גדליהו בן אחיקם, וכאן אני רוצה לגעת שנייה במי הוא גדליהו בן אחיקם. אז גדליהו בן אחיקם הוא גדליהו בן אחיקם בן שפן, וטורחים להזכיר במיוחד מה השם של הסבא שלו, מי הוא אותו שפן. אז רק נזכיר ממש בקצרה. בזמן שירמיהו מנסה למצוא אוזן קשבת בבית המלוכה ונדחה שוב ושוב, יש שר אחד שמשתף איתו פעולה. זהו שפן, שהוא סופר המלך. כלומר, הוא האיש מספר 2 או 3 בבית המלוכה, וגדליהו הוא הנכד שלו. כלומר, הוא איש מיוחס שגדל באליטה של ירושלים, ואם גדליהו מתמנה לתפקיד כשסבא שלו עוד בחיים, אנחנו יכולים לומר שגדליהו היה כנראה מנהיג יחסית צעיר. אז בן אדם צעיר, מיוחס, זה מה שאפשר להגיד על גדליהו בן אחיקם, שעולה פעם ראשונה על במת התנ"ך בירמיהו פרק מ'. ואני רוצה שנייה אולי לנפץ איזה מיתוס קטן שלפחות היה אצלי בראש, כיצד אנחנו מדמיינים את אותם דלת הארץ שלא הוגלו בבל. מי הם אנשים שנשארים פה בארץ ולא גולים? אז אני לא יודע מה היה הדמיון שלכם בקשר לביטוי הזה, דלת הארץ. אני תמיד דמיינתי את זה כמו איזה שהם ניצולי שואה, כלומר שברי אחוזים בודדים שנשארו אחרי החורבן הגדול, חסרי כל, חסרי ישע, ושזה בעצם מי שגלה אחרי צום גדליה זה באמת השאריות של השאריות. אבל מה לעשות שהפסוקים והנתונים ההיסטוריים מלמדים אותנו אחרת. אני רוצה להפתיע אתכם. אותם אנשים שנשארו כאן בארץ היו הרוב המוחלט, להערכתי 95% אם לא יותר. ואיך אני בעצם יודע להגיד לכם ש95% מתושבי יהודה נשארו בארץ אחרי החורבן, ואולי רק 5% גלו? מאיפה הנתונים האלה? אז השיטה הזאת של ההגליה, הבבלים לא המציאו אותה, הם פשוט למדו את השיטה הזאת מהאשורים. ויש לנו נתונים היסטוריים לגבי השיטה שבה האשורים מגלים. למשל, המלך סרגון השאיר לנו כתובת שבה הוא כותב כך: צרתי על שומרון וכבשתי אותה, לקחתי כשלל 27,290 איש שישבו בה. בסך הכל פחות מ-30,000 איש. זו כל גלות שומרון. כמה זה מתוך הנתונים? אז מחישובים של המסה האשורי, אנחנו יודעים שבארץ שומרון ישבו בערך 700,000 איש. כלומר, פחות מ5%. זו ההגליה של שומרון. אלה הפרופורציות. וזה די מסתבר, כי העונש של הגלות הוא היה מכוון כנגד האליטות, השרים, בית המלוכה, אנשי הצבא, לכל האיכרים, עובדי האדמה, האנאלפביתים. השלטון האשורי לא ראה אותם כאויב פוטנציאלי ולא חשש מהם, והיה לו גם אינטרס שהם ימשיכו לשבת על האדמה שהם מכירים, יעבדו אותה, ימשיכו לשלם מס, להביא תספוקת לצבא, ולכן הדבר מסתבר מאוד. ולכן גם מסתבר שהבבלים המשיכו את אותה דוקטרינה של האשורים. ואכן, כשאני הולך אל הנתונים בתוך הפרק האחרון בירמיהו, ירמיהו נ"ב, ומסתכל על המספרים שכתובים שם בספר, מה היו המספרים של הגלות, אז על גלות החרש והמסגר, שהיא גלות שקודמת לחורבן, המספרים הם בין 3,000 בספר ירמיהו ל10,000 בספר מלכים. וגלות החורבן
כתוב לנו, רק 832 אנשים גלו. עוד 5 שנים מאוחר יותר, רק 745. בסך הכל, אם אני הולך על פי ספר ירמיהו, קצת יותר מ-4,000 איש גלו בסך הכל כל הגלויות של החורבן. אם הולכים על פי ספר מלכים, אז מוסיפים עוד 7,000, אבל זה ממש מתי מעטים אלה שגלו. אומנם לראות שיירת גולים של 4,000 איש זה מחזה לא נעים וטראומטי אפילו, אבל רוב העם נשאר כאן אחרי החורבן תחת ההנהגה של גדליהו בן אחיקם. וגדליהו בן אחיקם מצליח לשקם את העם. אה, ובואו נראה בפסוקים איך הדברים האלה קורים. וגם כל היהודים אשר במואב, בבני עמון, באדום, ואשר בכל הארצות, שמעו כי נתן מלך בבל שארית ליהודה, וישובו כל היהודים מכל המקומות אשר נדחו שם, ויבואו ארץ יהודה אל גדליהו המצפתה. בעצם בפסוקים האלה אנחנו רואים איך אנשים שבזמן החורבן ברחו עד לעבר הירדן, שומעים שיש תקווה חדשה, שיש התחלה מחדש, והם משיבים עטרה ליושנה, וחוזרים ומגיעים אל גדליהו, אל המצפה. ולא רק האוכלוסייה הדמוגרפית משתקמת, אפשר לגרות גם בממד החקלאי. כתוב, ואתם אספו יין וקיץ ושמן, שימו בכליכם, שבו בעריכם אשר תפסתם. אפשר לראות כאן את הפירוט של התוצרת החקלאית, יין, שזה הייצור שנמצא ממש עכשיו בעונה הזאת בין ט"ו באב ליום הכיפורים, והיו יומים טובים לישראל, זו העונה של אספת היין, וקיץ שמכוון לתאנים ולשאר פירות הקיץ, ושמן, שזה התוצרת של החורף. בעצם רואים כאן איזושהי סגירה של מעגל, עונה חקלאית, חורף, סתיו וקיץ, תפיסת הערים, הושבת היישובים מחדש. באמת אפשר לראות שהדברים עולים על המסלול הנכון. ועכשיו כאן אני רוצה להגיע אולי למסר העיקרי של ההרצאה הזאת, והוא בעצם החיבור בין הגיאוגרפיה לבין הפסוקים. קראתי בכותרת של ההרצאה הזאת, המסר הסמוי של צום גדליה. אז איפה בעצם נמצא המסר הסמוי הזה? הדרך שאני הולך בה היא למצוא את המסר הסמוי בתוך החיבור לגיאוגרפיה. ואני רוצה להתמקד מה המקום שבו האירועים קורים. וכשאני קורא את הפסוקים, אני הבאתי כאן בסך הכל פרק וחצי, שבו מסופר הסיפור, עיקר הסיפור של גדליהו בן אחיקם, ואני רואה שם איזה מנטרה חוזרת, כל הזמן כתוב מה המיקום שבו האירועים קורים. וכתוב המצפה, במצפה, המצפתה, כל הזמן חוזר העניין של איפה הדברים קרו מבחינה גיאוגרפית. ועכשיו השאלה היא כמה משמעות יש לגיאוגרפיה בתוך המקרא. יש שתי שיטות. יש שיטה שמיוחסת למורת התנ"ך הגדולה, נחמה ליבוביץ', שהיא פחות אהבה את ההכנסה של הגיאוגרפיה וההדגשה שלה בתוך לימוד התנ"ך. מספרים עליה שהיא נהגה לקרוא באופן אירוני לדוד מזמור בנאות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני, ואז אומרת ככה, זה לא באמת משנה אם זה האח הוא בעין גדי או אח הוא בלונדון. כלומר, פרקי תהילים יש להם מסר, הוא רלוונטי בכל מקום בעולם, ולא משנה בדיוק איפה דוד המלך חיבר את המזמור הזה. אז עם השיטה הזאת לגבי פרקי תהילים אני יכול להסכים, אבל אני חושב שברוב הפרקים בתנ"ך הגיאוגרפיה היא חלק בלתי נפרד מהלימוד, ובמיוחד בפרק כמו הפרק של גדליה, שבו ההדגשה הגיאוגרפית תחזור שוב ושוב ושוב. בממוצע כל פסוק בחצי כתוב לי שהאירועים קורים במצפה, ולכן אני צריך שנייה להבין מהי המצפה, להבין את המהות של המקום, ודרך המהות של המקום להבין את המהות של הסיפור. אז מהי המצפה? אז קודם כל נתחיל שלמצפה יש שני זיהויים איפה המצפה נמצאת כיום. זיהוי אחד זה במקום שבו שנקרא נבי סמואל, קבר הנביא שמואל, מצפון לירושלים, ממש מעל שכונת רמות.
ולכן גם שבוע שעבר עשיתי שם סיור בדיוק בנושא של ההרצאה הזאת. אבל אז מישהו שלח לי מייל ושאל למה הסיור לא מתקיים בתל הנצבא. תל הנצבא זה הזיהוי הנוסף של המצפה, פחות או יותר 50-50 איפה המצפה הקדומה הייתה. יש שני זיהויים אפשריים, לכל אחד היתרון והחיסרון שלו. לא ניכנס איתכם לתוך הקרביים של הסוגיה הארכיאולוגית, רק נשתף אתכם מה שעניתי לו במייל, שמה לעשות שתל הנצבא היום זה בתוך רמאללה, ולכן אני לא יכול לעשות שם סיורים. אז לכן אני הולך עם הזיהוי של המצפה, אבל זה לא מהותי להרצאה שלנו, המסר יישאר אותו המסר. אז מה קורה שם במצפה? אני רוצה עכשיו לקחת אתכם לסקירה היסטורית ממש זריזה כדי להבין את המהות של המצפה, ואני דווקא הולך מהמאוחר למוקדם. נתחיל במאוחר. כתוב בספר מכבים ב' שיהודה המכבי, כשהוא נלחם בצבא הסלבקי סלש יווני, הוא מנצח אותם בשתי קרבות, אחד במעלה לבונה, השני במעלה בית חורון, ולקראת הקרב השלישי יהודה המכבי נמצא במצב קשה. הוא נמצא רק עם 6,000 לוחמים, עם חימוש דל, והפעם הצבא הסלבקי שולח את המצביא הבכיר שלו, ליזיאס, בראשות 20,000 חיילים, עוד 5,000 פרשים, והם נערכים באמאוס. והם ככה נראים ממש ככה, כמו הביטוי התנ"כי, ככל אשר על שפת הים. יהודה המכבי נמצא בנחיתות של 1:5, שלא לדבר על החימוש והאימון הצבאי שחסר לו. ואז הוא מכנס את הלוחמים שלו לשיחת מוטיבציה. ואיפה הוא אוסף אותם? הוא אוסף אותם דווקא במצפה. ושם הוא פותח את ספר התנ"ך ומקריא מספר דברים את הציווי לפני המלחמה. הוא אומר, כל מי שאירס אישה ולא נשאה ישוב לביתו. כל מי שבנה בית ולא חנכו ישוב לביתו. כל מי שנטע כרם ולא חיללו ישוב לביתו. ובעצם על פי ציווי התורה, למרות שהוא בנחיתות מספרית, משחרר עוד ועוד לוחמים, אומר כל הירא והרך לבב שיצא מהמחנה, ואחרי שהוא משחרר הרבה מאוד לוחמים, הוא נושא תפילה, מכריז על צום, ורק אחרי המהלך הרוחני הזה, הוא יוצא לקרב, מבצע שם תרגיל מבריק, בעוד גרגוריוס, ראש הסיירת היוונית, יוצא למסע לילים 3,000 חיילים, דרך מעלה בית חורון. יהודה המכבי מדליק את המדורות במחנה שלו במצפה, ואז עושה לו איגוף כשהוא עולה דרך 443, יהודה המכבי הולך קצת דרומה, כנראה התוואי של כביש 1, ובבוקר מגיע אל המחנה היווני, ובהתקפת פתע מצליח לפזר אותו. אחד הניצחונות הגדולים, אולי אפילו בהיסטוריה הצבאית, חומר שזה נלמד אפילו בווסט פוינט האמריקאית. אז בואו נחזור לנושא שלנו, למה יהודה המכבי מכנס את הלוחמים שלו דווקא במצפה. אז כתוב שהמצפה, כי מקום תפילה היה במצפה לפנים בישראל. כלומר, מצפה זה לא סתם עוד נקודה גיאוגרפית עם נוף יפה לירושלים, זו נקודה היסטורית שבה נהג עם ישראל להתכנס. כשכתוב שהמצפה הייתה לפנים מקום תפילה לישראל, איפה עוד בהיסטוריה אפשר לראות כינוסים במצפה לפני מלחמה, אז כנראה שיהודה המכבי ממש משחזר את הכינוס של שמואל הנביא. שמואל הנביא, אחרי שהוא עולה ושופט את העם אחרי המשבר של חורבן שילה וגדיעת בית אלי, שמואל עושה גם כן תהליך ארוך במשך 20 שנה של תשובה בעם, ואחרי שהוא מחזיר את העם בתשובה הוא עורך כינוס, שוב פעם של תפילה, צום וקורבנות, והוא עושה אותו במצפה. ויאמר שמואל, קבצו את כל ישראל המצפתה ואתפלל בעדכם אל אדוני, ויקבצו המצפתה וישאפו מים וישפכו לפני אדוני, ויצומו ביום ההוא ויאמרו שם חטאנו לאדוני, וישפוט שמואל את בני ישראל במצפה. וכששמואל מכנס את הכינוס המרשים הזה במצפה,
פלישתים שומעים שעם ישראל נאסף, יוצאים אל מולו למלחמה, שמואל מנצח את פלישתים במלחמה, וזו הייתה סוג של מלחמת העצמאות שלאחר תקופת השעבוד של השופטים. ואנחנו רואים עוד פעם שהמצפה משמשת כנקודת כינוס לעם ישראל כולו. אז ראינו כאן שתי דוגמאות חיוביות לכינוס של כל העם במצפה, אבל יש גם דוגמה אחת שלילית. הסיפור של פילגש בגבעה. ממש בקצרה ובלשון שלי ולא דרך הפסוקים. הסיפור מתחיל כשאיש לוי מהר אפרים, שלא הייתה פילגש, והפילגש הזו ברחה ממנו, וכנראה ידעה למה היא בורחת. היא בורחת אל אביה שנמצא בבית לחם. אותו איש לוי מהר אפרים הולך להחזיר את הפילגש שלו, וכשהם שם בבית לחם, האבא של הפילגש לא כל כך רוצה שהיא תלך שוב, כנראה הוא יודע למה, הוא מפציר באיש, אומר לו בוא תאכל ארוחת ערב, כבר מאוחר, בוא תישן, אם כבר קמת, בוא תאכל ארוחת בוקר, בוא תעשה שנץ, צהריים, וככה הוא מצליח למשוך אותו 3 ימים, עד שאותו איש מהר אפרים, לוי מהר אפרים, מחליט, די, מספיק, לוקח את הפילגש שלו ויוצא אחר הצהריים, ומה לעשות, כשהם יוצאים בדרך, שוקעת השמש וצריך לעצור, הוא מתלבט איפה לעצור, רואים את ירושלים, רואים פה יבוסים, זה לא מתאים לנו, מתקדמים עוד קצת צפונה, ומגיעים אל העיר גבעה. ושם אף אחד לא רוצה לארח אותו, עד שהוא מוצא במקרה עוד איש מהר אפרים שמארח אותו, ובאמצע הלילה כל אנשי העיר צובעים על פתח הבית, ורוצים להרוג את אותו איש, ואחרי משא ומתן הוא מוציא להם את הפילגש, מי שיקרא את הפסוקים שם, שהם לא הנושא שלנו, לא הנושא העיקרי שלנו, יראה שיש השוואה מאוד מאוד ברורה בין אנשי הגבעה ומעשיהם לבין אנשי סדום. ומי שיתעמק יותר בפסוקים יראה שהמעשים שעושים שם בגבעה אפילו חמורים יותר ממה שעשו בסדום. הם מתעללים שם בפילגש, ובבוקר רואים אותה אולי מתה, אולי גוססת על פתח הבית. אותו בעל של הפילגש מחליט לוותר את הגופה שלה ל-12 חלקים ומפזר אותם אל 12 שבטי ישראל, ועם ישראל שבכל תקופת השופטים הוא מפורד ומפוזר, כל שבט נלחם לעצמו, וגם כשדבורה מצליחה לייצר איזה כינוס, היא שואלת את ראובן, למה ישבת בין המשפטיים לשמוע שריקת הדרים, ומבקרת שם עוד שבטים שלא באים לעזור. יש רק פעם אחת יחידה בכל ספר שופטים, שבה כולם מתכנסים, ופה זה מתחבר לנושא שלנו, הכינוס הזה קורה בגבעה, נקרא רק פסוק אחד, ויצאו כל בני ישראל, ותקהל העדה כאיש אחד, למדן ועד באר שבע וארץ הגלעד, אל אדוני המצפה. נדגיש שוב את הפסוק, תקהל העדה כאיש אחד. מה הביטוי כאיש אחד מזכיר לנו? את מעמד הר סיני, שם כאיש אחד, בלב אחד, כולם באים אל המצפה להתכנס. אבל בשביל מה הם מתכנסים? לא כדי לחזור בתשובה, לא כדי להילחם באויב חיצוני, אלא כדי לצאת למלחמה באנשי הגבעה ובבני בנימין שמחפים עליהם, ושם מהמצפה הם יוצאים למלחמת אחים, בת 3 סבבים, שבה נהרגים עשרות אלפי אנשים משני הצדדים, ובסוף המלחמה הזאת שבט בנימין כמעט ונכחד. וכאן אנחנו מתחברים חזרה למצפה ורואים בעצם שהמצפה היא מקום כינוס היסטורי לאורך מאות, אולי אפילו אלפי שנים, והכינוס הזה יש לו 2 צדדים. זה יוכל להיות חזרה בתשובה והתאחדות למען מלחמה באויב משותף, ויכולה להיות חלילה במקרה של פילגש בגבעה גם מלחמת אחים. וכאן, אחרי שעשינו סיבוב קצר בהיסטוריה של עם ישראל, אנחנו נחזור לסיפור של גדליהו בן אחיקם, שמתרחש במצפה, וכמו שאמרתי, הכתוב דואג להזכיר לנו כמעט בכל פסוק שהאירועים מתרחשים במצפה. ויוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר בשדה באו אל גדליהו המצפתה ואמרו אליו, הידות עדה כי בעליס מלך בני עמון שלח את ישמעאל בן נתניה להכותך נפש? ולא האמין להם גדליהו בן אחיקם. בעצם בא יוחנן בן קרח, אחד ממפקדי הגדודים שנמצאים שם
מסביב לגדליהו בן אחיקם במצפה, ומתריע מתריע בפני קונספירציה. הוא מספר שבעליס מלך עמון שולח את ישמעאל בן נתניהו לרצוח את גדליהו. מה בעצם האינטרס כאן? כנראה שבעליס מלך בני עמון מנסה לייצר איזושהי קואליציה של העמים באזור הלבנט למרידה מחודשת כנגד בבל, כנראה בגיבוי של האימפריה המצרית. וכדי לגבש את הקואליציה הזאת, בעליס מבין שהוא צריך להוריד את גדליהו בן אחיקם, שהוא נאמן לבבלים, ולמנות במקומו מישהו אחר. וכך הוא מתחבר לישמעאל בן נתניה. ישמעאל בן נתניה, כתוב בפסוק אחר, שהוא מזרע המלוכה. ויש לו גם מניע אישי כנגד אליהו בן אחיקם, שהוא לא מזרע המלוכה, אבל עכשיו תפס את עמדת ההנהגה. וככה השניים האלה חוברים למזימה כנגד גדליהו. אבל גדליהו בוחר שלא להאמין ולא להתייחס לאזהרה הזאת. אחר כך הוא אומר גם, מוכיח את יוחנן בן קרח ואומר, שקר אתה דובר על ישמעאל. אגב, נגיד בסוגריים, החפץ חיים שחיבר את הספר להלכות שמירת הלשון, הוא הביא את גדליהו בן אחיקם בתור דוגמה לפעמים שבהם כן צריך להקשיב ללשון הרע. גדליהו בן אחיקם לא מאמין להם, ואז כתוב, ויהי בחודש השביעי, בא ישמעאל בן נתניהו בן אלישמע מזרע המלוכה, ו10 אנשים איתו אל גדליהו בן אחיקם המצפתה, ואכלו שם לחם יחדיו במצפה. ויקום ישמעאל בן נתניהו ו10 אנשים אשר היו איתו, ויכו את גדליהו בן אחיקם בן שפן בחרב. כל זה קורה בחודש השביעי. מתי בחודש השביעי? אז בתנ"ך ברירת מחדל בתוך החודש. אם לא אומרים מה היום הספציפי בתוך החודש, כנראה שמדובר בראש החודש. כלומר, זו הייתה סעודת ראש השנה, א' בתשרי. אנחנו צמים את הצום בדרך כלל בג' בתשרי, השנה בד' בגלל שבת, כי קדושת החג גוברת על הצום, ולכן הוא נדחה. וברגע זה גדליהו בן אחיקם נרצח, וזה לכאורה הסיפור של הצום. אבל לדעתי המסר העיקרי של הצום לא נמצא ברצח עצמו, אלא דווקא בפסוקים שמדברים על האירועים שקורים אחרי הרצח, פסוקים שבדרך כלל לא נלמדים. מה כתוב על היום שאחרי הרצח? ויהי ביום השני להמית את גדליהו, ואיש לא ידע. ויבואו אנשים משכם, משילה ומשומרון, 80 איש, מגולחי זקן וקרועי בגדים, מתגודדים ומנחה ולבונה בידם, להביא בית אדוני. בעצם יום לאחר רצח גדליהו בן אחיקם, באים אנשים משכם, משילה ומשומרון. ועוד פעם אני מתחבר לגיאוגרפיה, שאומרים לנו שאנשים הגיעו וטורחים לציין שהם באו משכם, משילה ומשומרון. זה לא סתם. אלה לא סתם אנשים אקראיים. לדעתי מדובר פה במשלחת ייצוגית, אולי אפילו משלחת דיפלומטית. רק נזכיר, 150 שנה לפני חורבן בית ראשון, כבר ממלכת ישראל על 10 השבטים שבה נכבשה על ידי האשורים, הוגלתה, ואנשים שעלו בארץ כבר התבוללו, ונוצר נתק מאוד מאוד עמוק בין שתי הממלכות, שגם עוד לפני החורבן יש להם היסטוריה של מאות שנים של מלחמה אחת בשנייה. לא. אבל אז הנה, כאן, דווקא על רקע החורבן המשותף, באים אנשים משומרון, שומרון שהיא הייתה בירת ממלכת ישראל בתקופת השיא שלה, תקופת עומרי ואחאב, משילה, שם שכן המשכן, משכם, העיר שבה התפלגה המלוכה, מגיעה משלחת סמלית שאומרת, היה מה שהיה, עכשיו כולנו אחים, בואו ונתחיל מחדש. ורואים שהם מגולחי זקן וקרועי בגדים. היום גילוח זקן נחשב למשהו שמח, אבל בתקופת התנ"ך גילוח זקן זה סימן לאבלות. למשל, כשמלך בני עמון רוצה לייצר איזה תקרית דיפלומטית מול דוד המלך, אז הוא לוקח את השליחים שלו ומגלח לו את חצי הזקן. הזקן זו הדרת הפנים, וגילוח של הזקן זה סימן אבלות, הפוך ממה שאנחנו מבינים היום.
וכתוב גם כאן שהם מתגודדים. מתגודדים, שלנו איסור מפורש בתורה, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, לא תתגודדו, והאנשים האלה מתגודדים. שבביטוי הזה שהם מתגודדים, אפשר לראות דווקא את החיבור למרות השוני. כבר אנשים שכבר נמצאים במתק כמאות שנים, בתהליך עמוק של התבוללות, הם כבר לא שומרים על כל המצוות, והם אפילו מתגודדים. אפשר אולי להמשיל את זה, הרבה פעמים שמגיע איזשהו בן אדם רחוק, מגיע לבית כנסת לומר קדיש על אבא שלו, והוא ככה לא יודע את המילים וממלמל, והכיפה יושבת לו ככה הפוך, והוא עושה קצת פדיחות, אבל זה דווקא כל כך יפה ונוגע ללב, שדווקא מישהו רחוק רוצה לבוא ולהתחבר. אז זה בדיוק הסיפור של האנשים האלה. הם רוצים להתאבל לבית המקדש, הם בכלל לא זוכרים שאסור להתגודד, אבל בכל זאת הם באים. יש פה בעצם איזשהו פוטנציאל, דווקא על רקע החורבן, לאיחוד מחדש של שבטי ישראל. ובואו תראו איך הטרגדיה הזאת נמשכת. ויצא ישמעאל בן נתניה לקראתם, אותם 80 איש, מן המצפה, הלוך הלוך ובכו. ויהי כפגוש אותם, ויאמר אליהם, בואו אל גדליה בן אחיקם. ויהי כבואם אל תוך העיר, וישחטם ישמעאל בן נתניהו אל תוך הבור. בעצם ישמעאל בן נתניה לוקח את פוטנציאל האיחוד הזה מחדש, ופשוט ברגע אחד שוחט אותם וזורק אותם אל הבור. ועשרה אנשים נמצאו בם, ואמרו אל ישמעאל, אל תמיתנו, כי יש לנו מטמונים בשדה. ויחדל ולא ימיתם בתוך אחיהם. ובעצם ניקח שנייה את הסיטואציה הזאת, שבה ישמעאל בן נתניהו טובח באותם 80 איש, זורק אותם לבור, וככה אנשים, עשרה שנשארו שם גוססים, צועקים אליו מתוך הבור, בבקשה, תציל אותנו. אי אפשר שלא להתעלם מההשוואה אל מכירת יוסף, שנזרק לתוך לבור, ומתוך הבור מתחנן אליהם שיוציאו אותו, והם לא שומעים אליו. יש לו פה ממש כינוס של אירועים שמכוונים אל המסר של מלחמת אחים. אז מכירת יוסף הוא האירוע הראשון שאנחנו שמים לב אליו. ושוב פעם אנחנו מתחילים לגיאוגרפיה, לראות שהבור הזה הוא לא סתם בור אקראי. כתוב בהמשך הפסוקים, והבור אשר השליך שם ישמעאל את כל פגרי הנשים אשר היכה ביד גדליהו, הוא אשר עשה המלך עשה מפני בעשה מלך ישראל. אותו מילא ישמעאל בן נתניהו חללים. בעצם הבור הזה הוא בור מאוד עתיק, ומזכיר לנו שזה בור עשה מפני בעשה, קצת פסוק קשה כמו שרה שרה שיר שמח. מה זה הבור אשר עשה מפני בעשה? כדי להבין את זה צריך לעשות מסע בפרקים פחות מוכרים, בספר מלכים ב' ודברי הימים, שמספרים לנו מה קרה שם במלחמה הזאת. הפסוקים לפנינו, אבל אני אסביר במילים שלי. עשה הוא מלך יהודה, נכד לשלמה, כלומר 3 דורות לאחר פילוג הממלכה בין ממלכת יהודה שכוללת את יהודה ובנימין לבין ממלכת ישראל שכוללת את 10 השבטים. ולאחר פיצול של 3 דורות, המלך חסן יראה שהוא משיב עטרה ליושנה. יש ממש רנסנס רוחני בממלכת יהודה, אנשים שווים בתשובה, מסירים את הבמות ואת העבודה זרה, ועורכים בחג השבועות כינוס גדול בירושלים, ולכינוס הזה גם מגיעים אנשים משבטי ישראל, שרואים שהמקדש חזר לעצמו וממלכת יהודה חזרה לעצמה, ויש התחלה של איחוי מחדש של הקרע שהתרחש אחרי מות שלמה בימי בנו רחבעם. ומי שרואה בעין רעה את תחילתו של האיחוד הזה, הוא בעשה מלך ישראל, שחושש שעכשיו כשאנשים ישובו מישראל אל יהודה, הוא בעצם יאבד את כס המלוכה שלו, ולכן בעשה יוצא כנגד עשה למלחמה. בשנת 36 למלכות עשה, עלה בעשה מלך ישראל על יהודה, ויבן את הרמה לבלתי תת יוצאו בו לעשה מלך יהודה. בעשה מתחיל את המלחמה שלו, והוא צר על העיר רמה שנמצאת על גבול בנימין ואפרים, בעצם מתחיל פלישה לממלכת יהודה. עשה מלך יהודה שנמצא בנחיתות, גם נחיתות מספרית וגם כלכלית. תמיד
לאורך כל תקופת התנ"ך, תמיד ממלכת ישראל על 10 השבטים הייתה חזקה יותר, גם מבחינה צבאית וגם מבחינה כלכלית. אז מה עושה עשה? קורא לעזרת חבר. ויוצא עשה כסף וזהב מאוצרות בית אדוני, וישלח אל בן הדד מלך ארם היושב בדמשק, כלומר בדמשק, לאמור, הנה שלחתי לך כסף וזהב, לך חפר בתך את בעשה מלך ישראל, ויעלה מעלי. בעצם עשה משחד את בן הדד מלך ארם כדי שיתקוף את מלך ישראל. ואכן, וישמע בן הדד אל המלך עשה, וישלח את שר החיילים אשר לו אל ערי ישראל. ויהי כשמוע בעשה, ויחדל מבנות את הרמה. בעצם התרגיל של עשה מצליח, ההתקפה של בן הדד מדמשק על צפון ממלכת ישראל גורמת לבעשה לסגת חזרה ולהפסיק במלחמה ומהמצור על העיר רמה. ואז מה עושה עשה? והסמל לקח את כל יהודה, וישאו את אבני הרמה ואת עציה אשר בנה עשה, ויבן בהם את גבע ואת המצפה. בעצם בסיומה של המלחמה הזאת, עשה עושה מעשה סמלי. הוא לוקח באופן סמלי את כל יהודה, אנשים, נשים וטף. הם לוקחים את כלי המצור של בעשה מהעיר רמה, ועם האבנים והעצים האלה, הם בונים את המצפה. בעצם עשה הופך את המצפה לעיר שהיא סמל. סמל למלחמה בין יהודה לישראל. ובעצם המצפה הופכת למין מקום שכל אבא יכול לקחת את הילדים שלו, להצביע על העיר, להראות את הבור, ואומר, אתה יודע, מאיזה אבנים נבנתה העיר הזאת? או, זה סיפור עתיק בין מאות שנים. השכנים הרשעים שלנו מצפון, שתדע שהם ניסו לפלוש לכאן לירושלים ולהרוג אותנו, וכל פעם שאנחנו עוברים פה אנחנו מזכירים לעצמנו את זה. זו בעצם, ככה מצפה בעצם הופכת להיות עיר שהיא סמל. אולי כהשוואה להבדיל, במצרים נבנתה אחרי מלחמת יום הכיפורים עיר בשם אל-עובור, שזה בעברית הצליחה. נבנתה עיר שלמה שהיא אנדרטת ניצחון, לשיטתם הם ניצחו במלחמה הזאת, לזכר אותה מלחמה. אז המצפה בעצם מקבלת את אותו מאמר, את אותו מעמד עיר, שהיא למעשה עיר אנדרטה. וגם אנשים בממלכת ישראל שצופים אל המצפה שהייתה עיר גבול בין 10 השבטים לבין ממלכת יהודה, מסתכלים על העיר ומזכירים לעצמם איך נבנתה העיר הזאת. מספרים לילדים שלהם, זה סיפור עתיק בין מאות שנים. אתם יודעים שהרשעים האלה בממלכת יהודה הם שילמו כסף לאויבים שלנו, בעצם כיבסו אותם כביסה מלוכלכת בחוץ, והשתמשו בגויים כדי להילחם בנו, ובעצם המצפה הופכת לסמל, ובמיוחד הבור ראו, ורואים שלמרות שהסיפור של המלחמה של עשה ובעשה מתרחש 300 שנה לפני הסיפור של גדליהו, 300 השנה האלה לא מטשטשים את הזיכרון ההיסטורי. וכשישמעאל בן נתניה זורק את האנשים לאותו הבור, הוא מעביר כאן מסר. אנחנו לא שכחנו, גם אחרי 300 שנה אנחנו זוכרים מי אתם האנשים שם בממלכת ישראל, אנחנו לא שוכחים, מלחמת האחים תימשך. זה המסר שישמעאל בן נתניהו, רוצחו של גדליהו בן אחיקם, מעביר דרך הרצח הזה. והסיפור לא מסתיים כאן. וישמע יוחנן בן קרח וכל שרי החיילים אשר איתו, אותו יוחנן בן קרח שהזהיר את גדליהו וגדליהו לא שמע עליו, הוא שומע את כל הרעה אשר עשה ישמעאל בן נתניהו, ויקחו את כל האנשים וילכו להילחם עם ישמעאל בן נתניהו, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון. בעצם יוחנן בן קרח רודף אחרי ישמעאל בן נתניהו, ושתי המחנות האלה, המחנה של ישמעאל בן נתניהו והמחנה של יוחנן בן קרח, נפגשים במים רבים אשר בגבעון. וגם המקום הזה, הבריכה בגבעון, מחזיר אותנו אל תוך הזיכרון ההיסטורי העקוב מדם של מלחמות האחים. אנחנו הולכים עוד פעם, בערך 450 שנה אחורה. רק ניתן קצת רקע. הסיפור הזה בבריכה בגבעון מתרחש בתקופה שבה דוד
עולה למלוכה, אבל הוא עדיין לא מלך על כל שבטי ישראל. דוד מולך 7 שנים הראשונות למלכותו הם בחברון, רק על שבט יהודה. ושאר השבטים ממשיכים להיות תחת הנהגת בית שאול. שאול ובניו מתים בגלבוע, אבל היה בן אחד של שאול שעדיין שרד את המלחמה בגלבוע, נקרא איש בושת, והוא ממשיך ככה בשארית כוחותיו לנהל את 11 השבטים, חוץ מיהודה. במהלך 7 שנים האלה מתרחשים עימותי גבול בין דוד ושבט יהודה לבין שאר השבטים. וכתוב כך בספר שמואל פרק ב': ויצא אבנר בן נר שר הצבא של בית שאול ועבדי איש בושת בן שאול ממחניים גבעונה, ויואב בן צוריה שהוא שר הצבא של דוד ועבדי דוד יצאו ויפגשו על בריכת גבעון יחדיו, וישבו אלה על הבריכה מזה ואלה על הבריכה מזה. בעצם אנשי יואב באים מדרום, אנשי אבנר בן נר באים מצפון, נפגשים על הבריכה, ואז מה שהם מציעים לעשות כאן, במקום מלחמה שלמה בין שני הצבאות, הם מחליטים לעשות איזשהו קרב ביניים, פחות או יותר בסגנון כמו שזה שהתרחש בין דוד לגוליית, רק לא אחד על אחד, אלא באופן סמלי הם מחליטים לעשות 12 מול 12. למה דווקא 12? יש פה מלחמה בעצם על מי ישלוט ב-12 השבטים. יש כאן מצב שדוד שולט באחד, ובית שאול ב-11, ובעצם באופן סמלי מי שינצח במלחמה הזאת ישלוט ב-12 השבטים. והם נלחמים אלה מול אלה, ומה קורה במלחמה שם? מה שקורה זה שמתחיל הקרב, ונלחמים 12 מול 12, והקרב מסתיים כשיש 24 הרוגים. בעצם כל אחד מה-12 בוחר לו יריב, והם מצליחים להרוג אחד את השני יחדיו, בעצם מלחמת אחים שבה כולם מתים. זה המסר מהפסוקים האלה. במלחמת אחים כולם מפסידים. ואחרי שמסתיים קרב הביניים הזה שבו כולם מפסידים, יוצא יואב בן צוריה למרדף אחרי אנשי אבנר, והמלחמה הזאת מסתיימת כשאבנר קורא אל יואב, הלנצח תאכל חרב. זה בעצם הזיכרון ההיסטורי של הבריכה בגבעון. וכאן נפגשים שוב, כמו שאבנר בן נר ויואב בן צוריה נפגשו במקום הזה, כך עכשיו יוחנן בן קרח וישמעאל בן נתניה נפגשים שוב על אותו מקום, והפסוקים מזכירים לנו עוד סיפור של מלחמת אחים. בסופו של דבר ישמעאל בן נתניה נסוג ובורח אל מלך עמון ששלח אותו להתנגשות הזאת, ויוחנן בן קרח, ויקח יוחנן בן קרח את כל שארית העם אשר השיב מאת ישמעאל בן נתניהו מן המצפה, וישב בגרות כמעם אשר אצל בית לחם לבוא מצרים מפני הכסדים כי יראו מפניהם. בעצם ישמעאל בן נתניהו עכשיו עושה חישוב מחדש. גדליהו בן אחיקם נרצח, יוחנן בן כך ניסה למנוע את הרצח הזה, והוא מנסה לחשוב מה יחשוב נבוזרדן שר הטבחים של נבוכדנצר. הוא לא מכיר את החלוקה הפנימית בין תומכי גדליהו למתנגדיו, כל העניינים הפנים יהודיים, והוא חושש שמה שיקרה עכשיו, שלאחר הרצח של גדליהו בן אחיקם, שהיה נציג מטעם הבבלים, יגרור אחריו נקמה כבדה של הבבלים, ולכן מתלבט מה לעשות, האם להישאר בארץ או האם לרדת למצרים, היריבה של בבל, ולקבל שם איזשהו מקלט חסות. הוא מתחיל בירידה דרומה מהמצפה אל בית לחם, ושם הוא בעצם מתלבט מה לעשות. ומי שנמצא איתו שם הוא הנביא ירמיהו, ויוחנן בן קרח פונה לירמיהו, וירמיהו מבקש ממנו 10 ימים לטכס עצה ותפילה ולחזור אליו עם תשובה. וירמיהו במשך 10 ימים מתפלל וזועק אל השם, ויש יסוד סביר להניח שאם הוא שם בבית לחם ומתפלל, כנראה שהוא עשה את זה במקום שבו נמצא קבר רחל. ורחל שמבכה על בניה, היא לא מבכה על אלה שיוצאים בגלות החורבן, אלא דווקא על אותם גולים של הגלות שלאחר רצח גדליהו בן אחיקם. וירמיהו שם מתפלל על קבר רחל וחוזר עם תשובה.
הוא אומר להם להישאר בארץ ולא לרדת מצרים. אבל מה אותם אנשים עונים? וכל האנשים הזדים אומרים לירמיהו, שקר אתה מדבר. לא שלחך אדוני אלוהינו לאמור לא תבואו מצרים לגור שם. כי ברוך בן נריה, הסופר של ירמיהו, מסית אותך בנו למען תת אותנו ביד הכסדים, להמית אותנו ולהגלות אותנו בבל. ויקח יוחנן בן קורח את כל שארית יהודה, ויבואו ארץ מצרים, כי לא שמעו בקול אדוני. וכך בעצם מסתיים באופן טרגי הסיפור של רצח גדליהו. זה לא רק רצח גדליהו, אלא זה האובדן אה, שבעצם ארץ יהודה והיהודים בכלל. חורבן הבית גרר אחריו גלות של בערך 5% מהעם. אבל בעקבות רצח גדליהו בן אחיקם, אותם 95% שנשארו בארץ והיו יכולים לשקם את הריסות החורבן, חלקם ירדו מצרים, חלקם התפזרו, חלקם התבוללו, והפרקים בתנ"ך לא ממשיכים לפרט מה קרה שם ביום שאחרי הרצח, אבל כנראה שאם מוציאים מהמשוואה השנייה את בית המקדש, אז צום גדליהו בן אחיקם הוא על 95% מהעם. אז זו כבר סיבה לציין את היום הזה ולצום בו. כי אם בתשעה באב צמנו על 5% שגלו, כאן אנחנו צמים על 95%. אבל אני רוצה להתמקד לא במספרים, אלא במסר הסמוי, שכבר אחרי ההרצאה הזאת הוא כבר לא כל כך סמוי, אבל עכשיו רק נחשוף אותו ככה באופן רשמי. בגלל המסר הסמוי הזה אנחנו צמים מסר הסמוי של רק לא מלחמת אחים. חז"ל במסכת תענית אה, בעצם מסבירים לנו למה אנחנו צמים בי"ז בתמוז ובתשעה באב. ובאופן מפתיע בתשעה באב אנחנו לא צמים רק על החורבן. יש 5 סיבות. גם חורבן בית ראשון ושני, אבל גם על חטא המרגלים, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. גם על חורבן ביתר וחרישתה של ירושלים. 5 סיבות שבגללם צמים בתשעה באב. בעצם תשעה באב הוא צום שהוא לא רק על חורבן המקדש, אלא סביב 5 אסונות שמתכנסים יחד למסר משותף באותו יום. גם י"ז בתמוז אנחנו בדרך כלל מציינים את שבירת החומה והבקעתה של ירושלים 3 שבועות לפני תשעה באב, אבל גם בי"ז בתמוז אנחנו צמים מחמש סיבות שונות שמתכנסות יחד לצום אחד. ביטול חורבן התמיד, שבירת הלוחות, שריפת התורה והעמדת צלם בהיכל, כולם מתכנסים ליום אחד. אז ככה, ברוח של חז"ל, אני רוצה להגיד שגם ביום הזה, צום גדליה הוא בעצם צום שמכנס לתוכו לפחות 5 אירועים שונים שמתכנסים יחד אל תוך הפסוקים של גדליהו בן אחיקם בתוך אותו מרחב גיאוגרפי שסביב המצפה. הזכרנו את ההשוואה למכירת יוסף, את האזכרה של פילגש בגבעה שגם היא קרתה באותו מקום, על מלחמת בני בנימין בשבט יהודה שהתרחשה בברכה בגבעון, על מלחמות יהודה וישראל שמשתקפות בסיפור של הבור שעשה עשה מפני בעשה, וכמובן גם רצח גדליה. אנחנו צמים לא על הרצח של הבן אדם באופן אישי, אלא על המסר והסיפור שהוא מייצג. והוא כל הסיפור של מלחמות אחים שהראו לאורך כל תקופת התנ"ך. ולסיום משהו על לוח השנה שלנו. נראה לנו שהצומות והחגים שאנחנו מציינים לאורך לוח השנה הם קבועים מדורי דורות כמו איזשהו מאובן. אבל מי שיעמיק קצת בחשיבה היסטורית יראה שלוח השנה היהודי הוא מאוד מאוד דינמי. כל הזמן מצטרפים אליו תאריכי ציון חדשים, וגם עם הזמן גם נפלטים ממנו כל מיני תאריכים. דוגמה לתאריכים שנוספו, כמובן יום העצמאות ויום ירושלים שנוספו בדורות שלנו, אבל גם יש תאריכים נשכחים. למשל, י"ג אדר,
שאנחנו מציינים אותו כתענית אסתר. בתקופת בית שני היה יום חג שנקרא יום ניקנור. מי מציין את היום הזה? היום הזה נשכח, כמו עוד עשרות חגים שאנחנו קוראים עליהם במגילת תענית, שבה כתוב על ימים שאסור להספיד ולהתאבל בהם. הימים האלה פשוט נשכחו. גם הבאתי דוגמה מהדורות שלנו. י"א אדר, יום תל חי, בדורות של הסבים והסבתות שלנו זה היה יום מאוד משמעותי, שציינו אותו במסגרות החינוך, בצעדות, בעלייה לרגל לקבר טרומפלדור. היום י"א אדר נשאר בעיקר לחובבי התשחצים. היום הזה נמחק מלוח השנה. אולי עוד דוגמה, כ' בסיוון, מישהו נהג לצום ביום הזה? כנראה שלא. על לפני 200 או 300 שנה, כנראה, לפחות אם אתם מיוצאי אשכנז, כנראה שכן הייתם שמים את צום רבנו תם, שהצטרפו אליו גם זכר הקורבנות של פרעות תח ותת, או יום כ' בתמוז, יום פטירת הרצל. בשביל הסבים והסבתות שלנו, כנראה זה היום משמעותי, בשבילנו כבר לא. לוח השנה כל הזמן קולט ופולט תאריכים חדשים. אז אם יש צום, כמו צום גדליהו, שנמצא בלוח השנה שלנו כבר 3,000 שנה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם הוא שם כל כך הרבה זמן, כנראה שיש בו מסר חשוב. וגם נמצאת האזהרה הקטנה שלי, אם אנחנו רואים שתאריכים כל הזמן יוצאים ונכנסים, אז אם אנחנו באמת, התאריכים האלה וימי הציון האלה חשובים לנו, אנחנו חייבים בכל שנה ושנה למצוא בהם משמעות חדשה, אקטואלית ורלוונטית גם לימים שלנו, כי אחרת הם יסיימו את ההיסטוריה שלהם כמו יום חוני המעגל או יום כיבוש החקרא, שפשוט יצאו מלוח השנה שלנו. אז אני מקווה שבהרצאה הזאת עשיתי, מה שנקרא, הנחתי לבנה קטנה בבניין היום הזה, התודעה של צום גדליה, להפוך אותו לרלוונטי ואקטואלי, לפחות לאותם 100 ומשהו אנשים שהיו כאן בהרצאה הזאת. אני עכשיו אפתח את המיקרופונים חזרה, וכמובן נשאר פה לשאלות, לתגובות, כולם מוזמנים. עכשיו אפשר לפתוח מיקרופונים, כל אחד עצמאית. מי שרוצה לשאול שאלה צריך עצמאית לפתוח את המיקרופון. אני בינתיים נשאר כאן. איך יודעים איך יודעים שהמספרים הם כל כך קטנים מכל המספרים של החורבן, של הגלויות, זה כל המספרים שכתובים בזה שם, בירמיהו? כן, השיר ורדי, אז שאלת, כן, שבוע טוב. מאיך שנה טובה. כן, קולגה יקר. העניינים. אז מאיפה אנחנו יודעים, בעצם הבאתי כאן בהרצאה את הנתון הדי מפתיע, לפחות 95% מאנשי יהודה נשארו ולא גלו. אז על מה זה מתבסס? אז הבאתי שתי מקורות. מקור אחד זה מתוך המספרים שכתובים בספר ירמיהו, שכותב בפירוש כמה אנשים גלו בכל אחת מהגלויות, וזה איפשהו בין 4,000 ל-14,000 כל הגלויות מהחרש והמסגר ועד הגלות שאחרי אחרי רצח גדליה. מקור נוסף זה מקור היסטורי. בעצם הבאתי נתון של כתובת סרגון שהגלה את ממלכת שומרון, שבו הוא כותב שהוא הגלה, הוא מתפאר בכך שהוא הגלה 23,000. הוא מתפאר בכך, כלומר יכול להיות שהמספר אפילו נמוך יותר, רק 23,000 מתוך אוכלוסייה שמוערכת ב-700,000. אז זה לגבי האשורים. אמרתי שאומנם זה נתון לגבי האשורים, אבל הבבלים הם אימצו את אותה דוקטרינה של הגליה מהאשורים, ולכן יש יסוד סביר להניח שהם נהגו באותה שיטה ופחות או יותר באותן פרופורציות. אוקיי. טוב, תודה רבה. תודה שיר, צום קל, תודה. תודה משמעותי. רבה. אמן. וואו. אפשר לשאול? כן, כן, אני מקשיב. שלום עודד. שאלתי בכתב, מי החליט ומתי שצום גדליה יהיה חלק
מהלוח העברי. מי החליט ומתי? זה נמצא כמובן כבר בספר זכריה, בתקופה של שיבת ציון, אנחנו שומעים על צום שנקרא צום השביעי, כלומר הצום של החודש השביעי. אז כנראה שזה קרה ממש כבר באותו דור. כלומר, כנראה שהדבר מיד אחרי רצח גדלי בן אחיקם, זה נקבע כבר כצום. תודה. לא, כי זה... ואני נמצא פה לעוד שאלות. כן, אני רוצה לשאול אם אלה באמת המספרים של הגלות, אז כמה חזרו בשיבת ציון? כמה חזרו בשיבת ציון? האמת היא שהנתונים האלה לא נמצאים אצלי ממש בראש עכשיו. אני ממש, מתוך הזיכרון, אני חושב שזה אלפים בודדים בכמה גלי עלייה, אבל אני מודה שהנתונים האלה לא שגורים אצלי בזיכרון מספיק טוב. גם בהערכה של חז"ל לגבי עלייה של שיבת ציון, הם מדברים על עלייה שהיא גם מעטה בכמות וגם מועטת באיכות. כלומר, האנשים העשירים, המנהיגים, נשארו בבבל ולא חזרו, ומי שחזר, יש פרק שנקרא 10 יוחסין, כלומר כל אלה שעם ייחוס מפוקפק הם אלו שעלו, אבל ככה מגרה אותי ככה להכין הרצאה נוספת על שיבת ציון בעיתו ובזמנו, אבל כרגע הדברים האלה לא מספיק יושבים אצלי טוב בראש כדי להביא לך מספר מדויק, אבל זה נמצא ספר עזרא ונחמיה, שם נמצאים המספרים. אוקיי, תודה. שלום, האם אפשר לקבל את ההקלטה? כן, אני מקווה שמבחינה טכנית זה היה כמו שצריך ושההפסקה באמצע לא שיבשה לי את זה. אני מיד בסוף ההרצאה אעלה את זה ונפיץ את זה בקבוצות הוואטסאפ של בית ספר שדה שער הגיא. תודה. תגיד, דורון, מה היה ביום חוני המעטה?